המורה הישן לומד מספרים, יש לו מחברות, דפדפות, קלסרים, מדפים, צבעים, לכל מקצוע. המורה החדש יש לו מחשב, יש לו לוח חכם, יש לו כל מיני אזורי שמירה, דרייבים וכל מיני כאלה אחרים. המורה החדשני יש לו גם קבצים במחשב, יש לו גם תוכנות שיתופיות שהוא עובד עם התלמידים, יש לו גם כישורים שהוא מפנה אותם אליהם, ולמורה החדשני אין איך לשמור את כל הדברים האלה בצורה יעילה וטובה, לשלוף אותם, לשתף איתם, ובעיקר להשתמש בדברים שהוא בעצמו עשה בשנה הבאה או בהמשך. בכיתה הישנה יש לוח, גיר, שולחנות מסודרים וטורים ומורה. בכיתה החדשה יש לוח חכם, מקודם, תלמידים שיכולים לנוע מקבוצה לקבוצה ומחשבים ניידים. בכיתה החדשנית יש לוח חכם, יש תלמידים שיכולים לשבת בכל מיני צורות, אבל אין לנו מחיצות בכיתה, אפשר ללמוד בחוץ, אפשר ללמוד בפנים, אפשר ללמוד מהבית, אפשר ללמוד בין שכבות. אין לנו איך לשמור את כל החומרים כשאנחנו לומדים בצורה כזאת. ובעצם המיזם שלנו, הקהל יעד שלו, הקהל יעד שלנו הוא המורה, הוא לא התלמידים, יש כאן איזו קבוצה שדיברה לפנינו, שאנחנו יכולים איכשהו להשלים איתה, אבל הם דיברו על התלמידים. לנו מאוד מאוד חשוב להבהיר שבעצם אנחנו מכוונים למורה. ואנחנו בעצם מדברים על יצירה של סביבה שהיא מארגנת ומשתפת חומרי הוראה. ארגון חומרי הוראה לעבודה שיתופית ושליפה יעילה, הדגש הוא על הארגון של חומרי הוראה. אז אפשר, יש הרבה מקומות לארגן חומרי הוראה. כולנו כבר אמרו לנו ביום וחצי האלה, מה, למה אתם לא משתמשים בזה? למה אתם לא משתמשים בזה? יש לכם גוגל דרייב, יש לכם פה, יש לכם שם. אז אנחנו בבית ספר השתמשנו בכל אלה בצורה כזאת או אחרת, והם לא נתנו לנו את הפתרון. יש משהו שנתן לנו פתרון למשהו, משהו שנתן לנו פתרון למשהו אחר, 60% פתרון, לא נתן לנו מספיק. הפתרון שאנחנו רוצים זה מרחב עבודה אינטרנטי למורים, לארגון אישי של חומרי ההוראה, קודם כל הארגון שלי, ליצור סביבה שיתופית לבניית יחידות הוראה בקלות, והפתרון הוא לבקלות. בעצם אנחנו מדברים על הסביבה הזאת. כאן יש לנו בעצם את המחשב של המורה, בצד הזה אנחנו רואים בעצם מחשב שלי, שולה המורה, בצד הזה יש את המחשב של טוני המורה, במקום אחר יש את המחשב של ענבר המורה, במחשב שלי יש את המחשב שלי, את הדוקים שלי, יש לי את המרחב האינטרנטי של יוטיוב וכאלה וכולי. אותו דבר בכל המחשבים, הסביבה שאנחנו מציעים זה בעצם שלב ראשון הסביבה העליונה, שאליה אני, כשאני ממיינת את החומרים שלי, אני זורקת אותם לסביבת עבודה לפי נושאים, ומה שחשוב הוא זה הנושא של הקטלוג, ואיך אני ממיינת את זה ואיך אני נותנת טאגים לכל דבר ודבר. השלב הבא, השלב השיתופי, כשאני גמרתי לעשות, אנחנו יוצרים בעצם סביבה משותפת של שתינו ביחד. תודה רבה. טוב, אני חושב שהצגת במצגת שלך את אחד הקשיים, או זו בעצם השאלה שלי. יש הרבה פתרונות היום בשוק, החל משארפוינט פורטל ודרופבוקס וכל מה שהצגת, שהם יכולים לעשות את העבודה. הצורך קיים, אבל יש גם פתרונות. השאלה שלי, אם אתם יכולים לחדד מה added value שלכם על הפתרונות הקיימים, ממש בקצרה, כדי שאני כבית ספר אקנה את המערכת שלכם במקום נגיד שארפוינט או דרופבוקס. בעיקר הידידותיות והקטלוג והאפשרות למצוא מהר דברים. לא, גם השיתופיות לפי תכנים. זאת אומרת, אם לי היום יש, אני עובדת קשה ומקטלקת את החומרים שלי ויהיה את שאלה, היכולת שהם יצאו ביחד סביב שיעור משותף, אם עכשיו מגיע פורים, מה עשינו פורים שנה שעברה, וכן הלאה לכל מקצוע וכל נושא, זה מאוד מאוד מורכב. גם אנחנו עובדות, אנחנו עובדות באמת בצוות, זה אמיתי, זה לא סיפור מהסרטים. אז גם יש, אנחנו עובדות בדרופבוקס, אבל עדיין בדרופבוקס זה כל קובץ עומד בפני עצמו וכל תיקייה בפני עצמה, וכל פעם צריך מיד חייל לארגן את הכל מחדש, וזה לא לפי תכנים, לא לפי יחידות תוכן. זה נראה לכם מספיק חשוב בשביל שאנשים ישלמו? כי כל המודל של החברות סטורג' הולך ויורד למטה לחינם. אני חושבת שהוא מאוד חשוב, בגלל שזה צורך מאוד גדול בהתפוצצות ידע שיש עכשיו. מורה יושב לפעמים ים נורא נורא גדול ותסכול נורא גדול שיש המון המון חומר ואני לא יודע איך לסדר אותו ולשלוף אותו מהר. לשלוף אותו מהר, מה שחשוב זה לשלוף אותו בצורות שונות. פעם היום לומדים שיעור אחד 40 תלמידים. אנחנו מלמדים בשיעור אחד 5-6-7 שיעורים שונים. וכדי לסדר 5-6-7 שיעורים שונים, זה לא אומר שאת יכולה להמשיך לדבר בלי. תודה רבה.